טוב, אהלן, מה נשמע? אני יובל, CEO ב-Hedgewiz ובביג פייב, ואם אתם רואים את הסרטון הזה, אתם ככל הנראה שריינתם מקום בתאריך מסוים בוורקשופ שלנו, AI Agents לצוותים פיננסיים. מה רצינו לעשות זה קצת סדר במושגים, מונחים, כדי שתגיעו עם הבסיס מסודר, ובוורקשופ נוכל לצלול ישירות לעבודה המעשית. אז מה שאנחנו נעשה זה אנחנו נתחיל ממש מהיסודות. הדבר הכי חשוב להבין הוא שכל כלי ה-AI מתחלקים בגדול לשתי משפחות עיקריות. הראשונה היא צ'אט, בסדר? והעמוד הזה כאן שהכנו הוא עמוד מדריך שאתם גם תקבלו אותו אליכם ותוכלו לגשת אליו פעם נוספת. אז משפחה אחת נקראת הצ'אט, שאתם בעצם שואלים שאלה ומקבלים חזרה תשובה, ואתם בגדול מבצעים את העבודה בעצמכם. בסדר? כמה דוגמאות, ניסוח של מייל, סיכום מסמך, להבין מושגים מסוימים, לעזור לכם לבנות אסטרטגיה מסוימת, לעזור לכם לבנות תוכנית מסוימת. היתרון הוא מיידי, לא צריך איזו התקנה מיוחדת, אפשר לפתוח את זה על הבראוזר גם, בכרום, והכלי חינמי גם עובד באופן כללי גם בצורה בינונית, אבל בגדול זה הצ'אט. המשפחה השנייה היא כלי הבנייה, אוקיי? שפה יש משהו שהוא טיפ-טיפה אחר. מה זה בעצם כלי בנייה? זה סוכן, agent, שנותנים לו מטרה, והוא מבצע. מחברים אותו לכלים מסוימים. מה זה כלים? ג'ימייל, היומן, גוגל קלנדר, או כלים חיצוניים, ה-CRM שלכם, ה-ERP שלכם. אומרים לו ונותנים לו פרומפט, שזה הוראות מדויקות לביצוע משימה, הוא על פי המשימה שהבאתם לו בפרומפט, לוקח, מתחבר לכלים ויודע לבצע אותה. בסדר, אז מי מבצע בפועל זה כלי הבנייה, הכלי. דוגמאות, לבנות דשבורד, למשל. בסדר, לסדר תיקיות בגוגל דרייב, לתקן איזשהו פיצ'ר או איזשהו באג. בסדר, והיתרון כאן כמובן הוא שהוא חוסך שעות, אבל דורש הקמה, הוא דורש מנוי, בסדר? זה פיצ'ר שדורש מנוי בתשלום, והוא גם דורש עוד דבר שזה הבנה. הוא דורש הבנה בתהליך, הוא דורש הבנה של הבייסיקס שעליו אני אנסה בתמצות לעבור עליו כרגע וממש עכשיו. אוקיי? עכשיו, לאחר שהבנו את ההבדלים האלה, ויש פה עוד קצת מלל, אני לא אעבור על כל דבר, אבל נראה לי שזה מספיק ברור לכם עד כה ההבדלים. אחרי שהבנו את הנקודה הזו, אני רוצה לדבר דווקא על השמות, כי כאן הרבה אנשים מתבלבלים. בסדר? אז אני הולך כאן ללשונית תחילת עבודה, ושמתי כאן באמת לשוניות להתחיל לעבוד עם AI של כל אחד מהמודלים השונים. בסדר? הספקים השונים, התוכנות השונות, לא משנה. התחיל ב-ChatGPT. בסדר? אבל בגדול כל אחד מהתוכנות האלה, ChatGPT, Claude, Gemini, Grok ואחרים, הם בנויים בדרך כלל משלושה מצבים. בסדר? הקוראים להם קצת אחרת. אנחנו ניקח אותם ממש אחד-אחד. המצב הראשון זה צ'אט, המצב השני זה כלי הבנייה, שהוא נקרא או co-work או agentic או בשם אחר, והמצב השלישי מתמקד באנשים שמתעסקים עם קוד. אז האמת היא שאני אתחיל דווקא בקלוד ולא בצ'אט GPT, ואני אראה לכם את ההבדלים. אז כשאני רוצה לבצע שיחה ולקבל תשובות, אני מתמקד בצ'אט. יש פה ממש פירוט איך מורידים את הצ'אט, איך עושים את הדבר הזה. לצורך הדוגמה בקלוד, נכנסים לאתר שנקרא cloud.ai, או שפותחים את האפליקציה, כותבים בתיבת ההודעה, זה נראה ככה, לוחצים כאן על צ'אט וניו צ'אט, ומקבלים תשובות. מאוד פשוט, אני מניח שאתם מכירים. האופציה השנייה, הסוכן שמבצע נקרא co-work, שהוא נראה ככה, הוא באמצע. אממה, חייב להתקין את האפליקציה של הדסקטופ כדי להשתמש בו. בסדר? אז ה-co-work, המטרה שלו היא בעצם להתחיל להתחבר לכלים ולבצע עבורכם פעולות, שזה ה-agent, וכדי להגיע אליו צריך לפתוח לו פרויקט, לכתוב לו פרומפט, לתת לו גישה לכלים הרלוונטיים, לאשר מולו את התוכנית שאתם רוצים, בין אם אתם רוצים עכשיו שהוא יתחבר לכם ליומן,
ויתזמן לכם משימה בכל בוקר ביום חמישי, להיכנס לבדוק את שער הדולר, סתם אני זורק דוגמה שהמצאתי, הוא ידע לעשות את זה ולבצע את המשימה הזו, הוא גם ידע לעשות דברים קצת יותר מורכבים, תרצו לתת לו, לזרוק לו טבלת אקסל של הוצאות מסודרות, קבלות, כל מיני דברים שונים, חשבוניות, הוא ידע לעשות כל מיני use cases שונים שתוכלו לתת לו. החלק השלישי הוא סוכן קוד, שאני פחות יעבור עליו, כי הוא מתאים לאנשים שמתעסקים בקוד, היות שהסדנה שלנו מותאמת לצוותים פיננסיים שלא מתעסקים בקוד, אנחנו לא רואים צורך כרגע להתמקד ולעבור בו. אני הולך לעבור על ChatGPT כרגע. אז בתוך ChatGPT גם יש 3 מצבים, יש מצב של צ'אט, יש מצב של סוכן שמבצע, ויש מצב של קוד. בדוגמה הזו של ChatGPT אני אתמקד בצ'אט, בשיחה, ובכלי שנקרא קודקס, שהוא מקביל נורא לקלוד קו-וורק במקרה הזה, ואיתו גם אפשר לבצע קוד. אז בגדול צמצמנו את זה לשניים. אז ChatGPT, הצ'אט של ChatGPT, בגלל שזה התוכנה הראשונה שיצאה ב-2022, אני לא אתעמק, אני בטוח שהתנסיתם בצ'אט של ChatGPT, אבל אני אתעמק לרגע בקודקס. בסדר? קודקס נראה די אותו דבר כמו קלוד, יש בו את אותם פיצ'רים, ואפשר לעשות בדיוק את אותם דברים, וזה אפילו מתבסס על אותם קבצים. אז איך מורידים קודקס? צריך להיכנס ולהוריד את התוכנה הרשמית של קודקס, זה מוצר של OpenAI, אז אפשר לכתוב קודקס OpenAI Download, להוריד את הגרסת דסקטופ שהיא תופיע לכם במחשב, להפעיל תיקייה בפרויקט ולהתחיל לעבוד, אני תכף אראה לכם בדיוק איך עובדים, ואיך מתקינים דבר שנקרא סקיל, שזה הדבר השלישי שאני אדבר עליו היום. מה זה סקיל? סקיל הוא תיקייה עם הוראות שמלמדת את ה-AI שאתם עובדים מולו, איך לבצע משימה. בסדר? זה בעצם הוראות מדויקות פרומפט, רק שהמטרה שלו היא לבצע משימה מסוימת. אז בפועל, בפרקטיקה, סקיל הוא תיקייה, שבתוכה יש קובץ עם סיומת שנקראת MD. בסדר? יש בתוכה שם, תיאור קצר והוראות. זה ממש קובץ. הדבר היפה הוא שבאמת אותה תיקייה תעבוד בכל הכלים. היא תעבוד לכם גם בממשק של קלוד, וגם בממשק של GPT שנקרא קודקס. אוקיי? שזו תוכנה נפרדת שמורידים. שאלה שתי הדוגמאות שאנחנו נביא לכם היום על קלוד ועל OpenAI, על ChatGPT. איך אנחנו מתקינים את הסקיל, ואנחנו באמת רוצים שתגיעו דווקא עם ההבנה הזו לפני הוורקשופ של איך ליצור סקיל ראשון ואיך להתקין אותו, אז יש פה ממש מדריך, בואו נעשה את זה במסודר בממשק של קלוד לרגע. אז פיתחו את קלוד, את האפליקציה, גשו ל-co-work, אם אתם זוכרים, זה הלשונית האמצעית של co-work, היא נראית ככה, לחצו על Customize, ממש כמו שסימנתי פה בצילום המסך, תעברו ללשונית Skills, תלחצו על הפלוס, ויהיה לכם כאן אופציה או ליצור סקיל עם קלוד, או להעלות סקיל. אנחנו בתחילת הוורקשופ נביא לכם קובץ שתצטרכו להעלות סקיל ולראות איך הוא רץ, רק כדי שתתנסו, ותבינו מהו סקיל, איך זה עובד, ואיך בעצם משתמשים בזה, וגם כמובן אנחנו נבנה איתכם ביחד סקיל. הדבר השני זה בקודקס. כל קלוד קוד אני כרגע מדלג, בקודקס. בקודקס זה אותו הדבר, אפשר ליצור סקיל ישירות מתוך קובץ MD גם, בסדר? מה שצריך לעשות זה לפתוח פרויקט חדש, בסדר? בתוכו יהיה לכם תיבת צ'אט, ואתם יכולים פשוט לגרור את הקובץ לתוך התיבת צ'אט, ולכתוב לו, please create a skill from the uploaded markdown file, הוא יקבל את זה, הוא ידע מה לעשות, לא צריך להיכנס שם לכל מיני הגדרות, הוא ידע מה לעשות, והוא יתקין לכם את הסקיל על הקודקס שלכם. אז זהו חברים, תודה רבה שהקשבתם, הדרכה די ממוקדת וקצרה, כמובן שאם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לכתוב לנו, אני מקווה מאוד שהייתי ברור, ונתראה בוורקשופ הקרוב.